זה רחוב של סוחרים למודי קרב. אנשים שהישרדו תהיה יום-יום שלהם. מוכרים למגזר ששם פס על ביבי ופותח, מוכרים בבני ברק ששמים פס יותר גדל לביבי ופותחים, מוכרים למי שיש לו ביצים ופותח. אנחנו עם יצירתי הכי חכם בעולם. תשמע, מני הכי חכם בעולם. הם מאוימים נצחיים. המסחר באינטרנט, היבוא מסין, הקניונים, וגם התחרות הקשה בינם לבין עצמם. אנשים קורסים, עסקים שמפעלי חיים מאבדים את הכל. אבל הפעם הם ביחד, מול איום עוצמתי, ולדעתם חסר רחמים. אנחנו התחייבנו, אנחנו עשינו את מה שצריך, אתם סגרתם אותנו, תנו לנו מה שמגיע לנו, תנו לנו את הפיצוי על הכסף הזה. לא קיבלתי אפילו פיצוי אחד מהמדינה הזאת, פיצוי אחד על מה שהפסדתי, למה? בדרכים בין תל אביב ליפו, ברחוב צפוף וכועס, על חנויות שיפתחו ביום ראשון עם ערימה ענקית של נזק מצטבר. למי אני יכול להחזיר את כל זה? סגרו אותי, גמרו עליי, עליי גמרו. זהו, אין יום למחר. בואו נתמקם. רחוב יפו תל אביב, זה הרחוב שאנחנו עומדים עליו, פינת הרצל. זה המרכז, כן, הלב של האזור המאוד מאוד מסחרי הזה, המאוד מאוד צפוף, ובימים האלה המאוד מאוד סגור. וזה מה שאנחנו רוצים להראות לכם היום. הסיפור די פשוט להסבר. כאן, באזור הזה, מייצרים בגדים. שולחים לחנויות ברחבי הארץ. חנויות, אמרנו, זה משהו שסגור כבר חודשים ארוכים. וזהו קצה החוט להתרסקות הכלכלית. אני מייצר מזמנות ערב לחתונות. אוי ואבוי. מה? אוי ואבוי. נו. אני כבר 8 חודשים לא עובד. לא חתונות ולא חנויות. שום דבר. אנשים מבטלים צ'קים. זה הכל, זה גלגל. ובאמת כאילו אני, בא לי אומר, ביביסטית. ביביסטית מרוב שאני כאילו אוהבת את ביבי. אבל תכלס, אני לא אבחר בו יותר. אני בושה שאני אומר את זה. בושה שאני אומר את זה, ואני מתבייש שאני אומר את זה, ואפילו אשתי לא יודעת את זה. באתי וביקשתי מהבת שלי 300 שקל בשביל שיהיה לי כסף בכיסים, בשביל שאני אוכל להגיע לפה כדי לא להריב עם אשתי. תראה את החברים שלי פה, כל אחד רוצה לקחת חוט קליעה ולתלות את עצמו. אשתי בבוקר אומרת, אילן, תביא לי כסף לסופר. מאיפה אני אביא לה כסף לסופר? אין לי כסף לסופר לתת לה אפילו. תגיד לי, איזה צורה זאת? לא יודע אפילו מה להגיד לך. הלוואי שזה יסתדר, אני לא יודע מה להגיד לך. תודה. כואב לי. בבקשה, אתה רואה פה מחסן עם מלאי אדיר. כן. שזה רק חלק מהמלאים, כי אנחנו גם השארנו חלק אצל המתפרות, כי אין לנו להביא כוח להביא. נעמד פה. נעמד פה ומחכה. התמונות של הסחורה הנערמת קשות לצפייה. זהו יום הדין של הסוחר. מלאי עצום שפק תוקפו ואין למי למכור. אני לא יכול למכור את החולצה הזאת, אני לא יכול למכור אותה, זה חולצה של חג. כן. היא לא תוכל להימחר השנה. העובדים שלי צועקים, תחזירו אותנו לעבודה, אנחנו משתגעים, רוצים לעבוד, אנחנו, אנשים שרגילים לעבוד לא יכולים לשבת בבית. ביום ראשון נפתחים חנויות הרחוב, די לגזרות. הפתיחה ביום ראשון מאוחרת מדי עבור רובם. עונות בהלבשה זה דרך חיים, והדילוג על עונות הוא אסון כלכלי. זה חזרות סחורה של חנויות שלא יכולים לשלם כסף על סחורה שהם לקחו. הנה סיור קצר בעסק סגור, סגור וטעון. סחורה של קיץ לחגים שלא שווה. בבקשה, תסתכלו. מי יפצה אותך? אף אחד לא מפצה אותי, כלום. כן? שום דבר, זה סחורות שעלו לי 40, 50, 60 שקל, אי אפשר למכור אותם ב-10 שקל עכשיו. לא יודע. תבוא תיקח את זה ב-5 שקל. 5 שקל. הכל, כולם רוצים כסף. מאיפה נביא להם? זה מה, גלריה אתה קורא לזה? כן, הפכנו להיות למחסנים. וואי, וואי, וואי. בבקשה. נגמר איפה לשים סחורה, אין איפה לשים סחורה. כל היום מקבלים חזרות של קיץ. כמויות אדירות של סחורה, פשוט אדירות של סחורה, שפשוט מונחות כאן ואין מה לעשות איתן, והלכו לאיבוד ואי אפשר למכור אותן. גמרו עלינו. גמרו עלינו, עברו אותנו. אז רוב החנויות סגורות כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה. חלקן, אגב, פשוט הלכו מכאן. הנה חנות שסגרה, והנה עוד חנויות. אורי. אבל סגור, פשוט סגור ונעול. תוסיפו נדבך לשרשרת. לא עובדים כאן, וגם השכנים שלנו משלמים מחיר.
אנחנו עובדים המון עם עזה. אנחנו עזה? תגיד לאדון ביבי מפה מהתקשורת. רגע, רגע, תגיד. שהפרוטקשן שהוא מכניס, אנחנו מכניסים יותר כסף ממנו. עובדים עם עזה? היום, ביום האלה. הכל פתוח בעזה. הכל, בוא אני אכניס לך לעזה ויוציא לך מה שאתה רוצה. איך? אותך אני אכניס לעזה בארגל. עזה היא מקום תפירת הסחורה. כן, זאת עזה של החמאס. הם באים לכאן לקחת את זה? יש מסעית של ערבים ישראלים, נוסעת back to back למעבר, יותר נכון נוסעת למושב ליד המעבר, שם מפרקים, באה מסעית פנימית, נוסעת רוורס, נכנס מחסום ישראלי, מעבירים להם למחסום העזתי, החמאס לוקח כמה גרושים על כל שק מהם ומכניסים את זה. כסף מזיז את הכל, תן לנו פרנסה, אנחנו נשביט לך את כל עזה, הם רק יעבדו ויהיו עסוקים בלעשות כסף. הבעיה שהוא חנק אותנו, אז אין לנו מה לתת לעזתי. וואלה, תאמין לי. עשינו שלום. גילינו אולם חדש. אז הנה עוד בעיה אחת של האזור הזה. תראו, קצת גשם, קצת, לא צריך הרבה. בבקשה. אנחנו כאן בדרך ל... מה שנקרא מטה המחאה. הנה, ממש כאן בחנות הזאת. מכאן מתכננים, מכאן יוצאת המחאה. דגל הפרנסה, זה בסופו של דבר מה שאנשים רוצים היום במדינת ישראל. פרנסה. המטה נערך כאן להפגנה שכנראה תבוטל עקב פתיחת החנויות ביום ראשון. אבל חוסר האמון נותר מוחלט. הם יודעים שהחלטות קבינט הקורונה קמות ונופלות כהרף עין. אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, הבטחת, תקיים. אני כל החיים שלי שילמתי הרבה כסף, היום המדינה, אני לא מבקש מלהם טובות, אני אומר להם, תחזירו לי מה שנתתי לכם, עכשיו אני נמצא במשבר מסוים, תנו לי לעבור אותו. הם לא מדברים. ראש הממשלה בנימין נתניהו, ממשלת ישראל, קבינט הקורונה, תפתחו את חנויות הרחוב, תפתחו. הם אומרים, ביבי, ביבי, כבר שבועיים, חודש, תתעורר. הם לא מסוגלים בגנים להגיד, ביבי, תתפטר. זה ממשלת הליכוד, שהיינו שם לפני 20 שנה. אלה, יום ראשון יפתחו להם, הם ישכחו הכל. טלוויזיה קהילתית. כן, אנחנו מצלמים כתבה על ביג של טלוויזיה קהילתית, רואים אשדוד. זירת הכעס עוברת עכשיו למקום הבא. מרכזי הקניות הפתוחים. הנה אחד כזה, ביג אשדוד. מקום ענק ומסגשג שנדם בבת אחת. בכל זאת אני רוצה להגיד תודה רבה לפרויקטור שפתח את המספרות, מכיוון שבמשך חודשיים, סוף סוף מחר, יש לי תור. חנויות הענק מלאות בסחורה. הקיץ שלא נמכר הולך למחסן. החורף שאולי יימצא לו קונה בדרך למדפים. אנשים אוהבים לצלם רחובות ריקים, אה? כן. ועכשיו אם אני אקח פן גם על השפיל הזה... כל הכבוד. כן. אתה רואה? עדי, תלמד. כאן מצאנו את ג'ורג' שבא לצלם את הדממה. חושים נפלאים של כתב צעיר. והכתבה זה נקרא השוטר אזולאי. השוטר אזולאי, למה השוטר אזולאי? מכיוון שהשיר שעליו בעצם אני משלב את כל הוויז'ואלס, זה הבלדה לשוטר אזולאי. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו. בחרנו בסיום אופטימי, בכל זאת החורף כאן, גם הגשם, והחוף של אשדוד משדר תמונה רגועה להפליא. קצת חוף וים תמיד הרגיעו את להט התקופה. ולהשיב ניתן את מחוגי הזמן.